מה לא שומעים? לא שומעים כי לא אמרתי כלום? עכשיו, הנה. חשבתי כבר שאני... רגע, נועה, לא שומעים. קשה ממך. לא, פשוט תעשי אותי co-host, ואז אני אוכל לשתף מסך. יש לי את האופציה ל-co-host, אבל עדיין יכולה להיות לאופציה של לשתף מסך. כבר עשינו את זה. אני מנסה ואני מקבלת הודעה host disabled participant screen sharing. אז רגע. אז אני אעשה אותך host, אבל תצטרכי לאשר אנשים שעדיין נכנסים, בסדר? אם אין ברירה, אז בסדר. אין ברירה, רק רגע. רק רגע. אני יודעת איך אני אתפוס, סליחה. בסדר. אז עד שאנחנו ככה מתעסקים פה עם הטכנולוגיה, נראה לי קצת חבל על הזמן, אז אני נצל את הזמן הזה בשביל לספר לכם קצת על עצמי. אני חוקרת מוח בהכשרה שלי. עשיתי דוקטורט בחקר מוח באוניברסיטת תל אביב, סיימתי אותו בשנת 2015. ומשנת 2015 אני עובדת במרכז הבינתחומי בהרצליה, במרכז מחקרי שנקרא מרכז סגול למוח ותודעה. אנחנו שייכים לבית הספר לפסיכולוגיה של הבינתחומי, והמרכז שלנו בעצם עושה שלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון שהוא עושה זה לעשות מחקרי מוח, אנחנו בכל זאת מרכז מחקרי, שזה אנחנו שם, אז יש לנו מעבדה לחקר מוח, מגיעים אלינו נבדקים למעבדה, אנחנו מחברים אותם לכל מיני מכשירים שעוקבים אחרי הפעילות המוחית שלהם, ואנחנו בעצם, כמובן, המטרה שלנו היא להבין יותר טוב איך המוח האנושי מתפקד, כשהשאלה העיקרית שמענית אותה במעבדה, זה בעצם השאלה שעליה אנחנו הולכים לדבר היום לאורך כל ההרצאה, וזאת השאלה איך אנחנו יכולים באופן מכוון לאמן את המוח שלנו, לטפח את המוח שלנו, ככה שהוא יישאר בריא לאורך כמה שיותר זמן, ואנחנו נדבר על למה זה כל כך חשוב, בעיקר בעולם המודרני, בסדר? אז זה בעצם סוג השאלות שאנחנו שואלים, ואנחנו עובדים הרבה עם מיינדפולנס ככלי, בדיוק ככלי כזה שעוזר לנו לאמן את המוח ולטפח אותו, ואני מקווה שאני אצליח לשכנע אתכם היום בהרצאה שזה באמת כלי יעיל, כי יש מאחוריו הרבה הרבה מחקר. הדבר השני שאנחנו עושים זה פעילות בקהילה, ואנחנו ממקדים את הפעילות שלנו היום בעיקר במערכת החינוך. אנחנו מאמינות כחוקרות מוח שהידע שאנחנו מפיקים ממחקרי מוח הוא ידע מאוד חשוב, שאסור שהוא יישאר רק בתוך האקדמיה, אסור שהוא יישאר רק בתוך המעבדה, כי זה ידע שאנשים יכולים ממש לקחת אותו ולהשתמש בו בחיים האישיים שלהם. אפשר להוציא מהידע הזה כל מיני תובנות חשובות לגבי האופן שבו אנחנו מנהלים את החיים שלנו, מקבלים החלטות בכל מיני תחומים. ולכן יש לנו תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול. אנחנו במסגרת התוכנית הזאת מלווים בתי ספר של משרד החינוך לאורך 3 שנים, ולאורך אותן 3 שנים אנחנו מכניסים לבית ספר גם את הידע מחקר המוח, גם תרגולים של מיינדפולנס, וגם מה שנקרא למידה חברתית רגשית, הכל בשיתוף פעולה עם המורים כמובן, מתוך מטרה לתמוך בבית ספר בזמן שהוא הופך בעצם לאיזושהי סביבה שתומכת בהתפתחות האופטימלית של המוח, גם של התלמידים והתלמידות וגם של המורים והמורות שעובדים בו. אז אם יש פה אנשי חינוך, ואני יודעת שיש פה אנשי חינוך כי אני מכירה אותם, אז זאת גם אחת מהמטרות שלנו. והדבר השלישי שאנחנו עושים זה הפצת ידע לקהל הרחב. שוב, פשוט לקחת את הידע מחקר המוח ולדאוג שהוא יגיע לכמה שיותר אנשים, בשביל שהאנשים האלה יוכלו לקחת את הידע הזה ולהחליט מה הם עושים איתו בחיים שלהם. ובמסגרת הזאת בעצם אני פה, אני עושה הרבה מאוד הרצאות, ויש לנו גם פייסבוק ויוטיוב ואתר אינטרנט שיש שם המון המון חומרים. בסוף אני אשלח לכם לינקים ותוכלו להיכנס לשם וליהנות מהחומרים האלה. אז זהו, אז אחרי שדיברנו קצת על מי אני ומאיפה אני באה, אנחנו נצא לדרך. סמדר, יש איזו התקדמות? כן, את מצליחה לשתף, תנסי עכשיו, אם לא, אז אני עושה את החוס. כן, נראה לי שעכשיו זה יעבוד. אתם רואים את המצגת? כן. מעולה. אז אני רק
פותחת את הצ'אט כדי שיהיה לי מול העיניים למקרה שיהיו שאלות. אז אחרי שנתת לכם את ההקדמה הזאת על מי אנחנו ומה אנחנו עושים, כאמור אנחנו נצא לדרך. רק באמת תנסו להישאר על השטק כדי שלא יהיו כאלה רעשי רקע. ואנחנו הולכים לדבר היום בעצם על מיינדפולנס, על תרגול מיינדפולנס ככלי שעוזר לנו לטפח את המוח ולשמור על עצמנו יותר בריאים מבחינה פסיכולוגית וגופנית ומנטלית. ואני קוראת להרצאה הזאת ממהפכת המוח למהפכת המיינדפולנס, כי המטרה היא להראות לכם איך בעצם שני התחומים האלה של חקר מוח ושל מיינדפולנס התחברו, כי לכאורה אלה תחומים שנורא רחוקים אחד מהשני, כן? חקר מוח זה משהו כזה מדעי, קשה. מיינדפולנס זה בעצם תרגול של מדיטציה, שזה נתפס אצלנו הרבה פעמים כמשהו מאוד רוחני, ספיריטואלי, ואנחנו לא תמיד עושים את החיבור הזה בין המדע לבין האספקטים הרוחניים בחיים שלנו, וחלק מהמטרה שלי זה גם להראות לכם שהאספקטים האלה בהחלט יכולים להתחבר, ושאין סתירה בין לתרגל מדיטציה לבין להיות מישהו שמאמין במדע ושהמדע חשוב לו. ודרך אגב, מה שאתם רואים פה בתמונה זה נזיר בודיסטי שנמצא ממש רגע לפני שהוא נכנס למכשיר ה-MRI לסריקה מוחית, כחלק ממחקר שמנסה באמת להבין מה קורה בתוך המוח כשאנשים מתרגלים מדיטציה, ביניהם גם נזירים בודיסטים. אז על זה אנחנו בעצם הולכים לדבר. על המרכז שלנו כבר סיפרתי לכם, אז אני מדלגת על זה. ולפני שאני ככה יוצאת לדרך, אני רוצה קודם לתת איזושהי הגדרה של מה זה מיינדפולנס, בסדר? כי אנחנו הולכים בעצם לדבר על הנושא הזה. אז כמו שאמרתי, מיינדפולנס זה בעצם תרגול שמבוסס על מדיטציה בודיסטית. זה תרגולים שבמזרח קיימים כבר אלפי שנים, ואי שם בשנות ה-60 או ה-70, אולי אפילו קצת לפני זה, הם התחילו לאט לאט לחלחל למערב בגלל כל מיני תהליכים שהתרחשו, אבל אין ספק שב-20 שנה האחרונות הדבר הזה הפך להיות מאוד מאוד טרנדי ולוהט, והבן אדם שבעצם מביא את התרגולים הבודיסטים מהמזרח אלינו, אנחנו נדבר עליו קצת לקראת סוף ההרצאה, הוא בעצם מבין שאם הוא יבוא לקהל המערבי וינסה להגיד להם שמאוד חשוב שהם יתרגלו מדיטציה, כי זה בריא למוח, ברגע שהם ישמעו את המילה מדיטציה, הם כנראה ירצו לברוח. אז הוא עשה איזשהו מהלך שיווקי, מיתוגי, ואמר, במקום להגיד מדיטציה, אני אמצא לזה איזשהו שם אחר של האוזן המערבית, יותר קל להכיל אותו, ואז הוא שינה את השם למיינדפולנס, ועל זה כולם בעצם מדברים היום. כן, נדבר קצת יותר בהמשך לדברים האלה. אז מה זה מיינדפולנס? בוא נגיד, כאילו, בתפיסה הרווחת שאני שואלת אנשים מה זה מיינדפולנס, הם בדרך כלל יגידו לי, מיינדפולנס זה להיות בכאן ובעכשיו, אוקיי? להיות מסוגלים לחיות בהווה. אבל אם אנחנו רוצים להבין מה המשמעות של המשפט הלא ברור הזה, להיות בכאן ובעכשיו, אז אנחנו יכולים בעצם להגיד שמיינדפולנס זה איזשהו מצב תודעתי, בסדר? איזשהו מצב פסיכולוגי שאנחנו נכנסים אליו, שהוא מורכב מארבעה אספקטים, אוקיי? האספקט הראשון זה הפניית קשב, בסדר? מיינדפולנס במהות שלו זה תרגול של הקשב שלנו, אז כשאנחנו מתרגלים מיינדפולנס, אנחנו בעצם מאמנים את הקשב שלנו, אנחנו לומדים לנהל את הקשב שלנו בצורה יותר מיומנת, בסדר? אז מיינדפולנס זה בעצם הפניה של קשב באופן מכוון, בסדר? הקשב שלנו יש לו נטייה להתפזר לכל מיני כיוונים, גם בלי שאנחנו רוצים, כולנו מרגישים את זה. והתרגול של המיינדפולנס עוזר לנו להפנות את הקשב באופן מכוון, כמו שאמרתי, ללמוד לנהל את הקשב שלנו בצורה יותר מודעת ומושכלת ומכוונת. בסדר? אז הפניית קשב באופן מכוון ובלתי שיפוטי, תכף אני אסביר מה זה אומר, והמרכיב האחרון זה לרגע הנוכחי, ופה נכנס העניין הזה של הכאן והעכשיו, אוקיי? המוח שלנו או המחשבות שלנו הן לא כל כך טובות בלהיות בהווה, המחשבות שלנו נורא אוהבות לנדוד לדברים שקרו לנו, או לדברים שיקרו לנו בעתיד, או לדברים שמטרידים אותנו, או לדברים שמעסיקים אותנו, והאיכות שהמיינדפולנס נותנת לנו, זה היכולת באמת קצת לצאת מזרם המחשבות הבלתי פוסק, ולעשות כל מיני דברים שמאפשרים לנו להתאגן בהווה, להתאגן ברגע הנוכחי, ובאמת לחוות את הרגע.
ואמרתי שאני אחזור לנושא הזה של הבלתי שיפוטי, הבלתי שיפוטי פה הוא מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו כבני אדם מאוד מאוד טובים בלהיות שיפוטיים, גם כלפי אנשים אחרים, גם כלפי עצמנו, והרעיון של המיינדפולנס זה לא רק להיות מסוגלים לשים לב למה שקורה עכשיו, כן? להפנות את הקשב למה שקורה לי עכשיו, אלא גם לעשות את זה באופן מכיל, באופן עדין, באופן נדיב כלפי עצמנו, כדי שלא יעלו כל הקולות השיפוטיים האלה, שהרבה פעמים גורמים לנו להרבה מאוד סבל. בסדר? אז אם אני יושבת ועושה תרגול מיינדפולנס, אנחנו נעשה בסוף איזשהו תרגול של כמה דקות כדי שתבינו את המשמעות של זה, אבל כשאני יושבת ואני עושה מיינדפולנס, אז אני יושבת ואני עוצמת את העיניים, ואני מפנה את הקשב למה שקורה לי, בסדר? לתחושות הגוף, למחשבות. הרבה פעמים יתחיל הקול השיפוטי ויתחיל להגיד לי, מה זה? למה את מבזבזת את הזמן על השטות הזאת? או לחילופין, אוף, אני לא מצליחה לתרגל, הקשב שלי בורח כל הזמן, למה כולם כל כך טובים בתרגול, ורק אני לא מצליחה לעשות את זה, וכו' וכו' וכו'. אז הרעיון הוא שחלק מהתרגול הוא ללמוד קצת להרפות מהקול השיפוטי הזה, והדבר הזה הוא מאוד חשוב, כי הקול השיפוטי הזה גורם לנו הרבה מאוד סבל, ודי קשה לנו לשחרר אותו. בסדר? אז זה קצת האיכויות של התרגול. שוב, אני יודעת שזה נשמע קצת מופשט, מיינדפולנס זה משהו שמאוד קשה לדבר עליו, קשה להסביר אותו, אבל בסוף אנחנו נעשה ביחד תרגול של כמה דקות, ואז זה יתחבר לכם ככה יותר טוב. אוקיי? אבל באמת, בשביל להבין מה זה מיינדפולנס, צריך לעשות את זה פשוט. אוקיי. אז אמרתי לכם בהתחלה שאחת השאלות שאנחנו שואלים אצלנו במעבדה זה איך אפשר לטפח את המוח שלנו כדי שהוא יישאר כמה שיותר בריא, וצריך לשאול את השאלה למה זה כל כך חשוב, בסדר? למה אנחנו משקיעים היום כל כך הרבה מאמץ בתחום של חקר מוח, לא רק אנחנו, מעבדות בכל העולם, למה משקיעים כל כך הרבה מאמץ בשביל להבין איך אנחנו יכולים לשמור על המוח שלנו בריא, והדבר הזה קשור למאפיינים של העולם המודרני. אז אני אגיד שמצד אחד, העולם המודרני יש לו המון המון יתרונות, בסדר? זה עולם שבו יש לנו טכנולוגיות שהופכות את החיים שלנו להרבה יותר קלים, זה עולם שבו יש לנו רפואה מתקדמת שמצליחה לעזור לנו להתגבר על כל מיני מחלות שפעם היו הורגות אותנו, זה עולם שבו לפחות פה אצלנו במדינה לרוב האנשים יש גישה למים נקיים ויש להם שירותים בתוך הבית, כן? וכולי וכולי וכולי. בסדר, כולנו מכירים את היתרונות האלה, ואנחנו צריכים להגיד תודה על העולם המודרני והטכנולוגיה שלנו. יחד עם זאת, כמובן שלאורך החיים המודרני שלנו יש גם חסרונות בצד היתרונות. ומה עם החסרונות האלה? החסרונות הם שאנחנו חיים היום בקצב מאוד מאוד גבוה, רובנו מאוד עמוסים במשימות, רובנו צריכים לדאוג להמון המון דברים בבת אחת, והדבר הזה גורם לנו הרבה סטרס, וסטרס הוא אחד הדברים שהכי פוגעים במוח, ואם אנחנו מבינים היום שאורח החיים המודרני מעלה לנו רמות של סטרס בצורה די משמעותית, אז אנחנו מבינים שאחד הדברים הכי חשובים שאנחנו צריכים לעשות, זה ללמוד לנהל את הסטרס הזה כדי שהוא לא יפגע בנו. ופה אני חוזרת רגע לטכנולוגיה, שעם כל היתרונות שלה, הטכנולוגיה גם הפכה להיות משהו שמאוד מכביד על ניהול הקשב שלנו. אמרתי לכם קודם שמיינדפולנס זה תרגול של ניהול קשב. למה אנחנו צריכים לתרגל ניהול קשב? כי אנחנו חיים בעולם שכל הזמן מפציץ אותנו בהסחות דעת. עולם שכל הזמן נלחם על הקשב שלנו, בסדר? תחשבו על הטלפונים הניידים שכל היום מצפצפים ורוטטים ומקפיצים לנו כל מיני התראות. הדבר הזה זה לגמרי הסחת קשב. וכשאנחנו חיים בעולם כזה שבו הקשב שלנו נזרק באופן אוטומטי לכל מיני כיוונים, אנחנו צריכים ללמוד לנהל אותו, כי אנחנו צריכים להבין שקשב זה אחד המשאבים הכי יקרים שיש לנו, ואנחנו צריכים לשמור עליו. כמו שאני חוסכת כסף בבנק שיהיה, אז גם הקשב שלי, אני צריכה להתייחס אליו כאיזשהו משאב מאוד יקר ערך, שאסור לי סתם לבזבז אותו, אוקיי? אז על רקע המאפיינים האלה, אנחנו בעצם שואלים את השאלה, איך אנחנו מתמודדים עם עולם כזה? הרי לא נחזור אחורה בזמן, לא נחזור לגור במערות ולשאוב מים מהנחל, אנחנו בסך הכל רוצים להמשיך ליהנות מהיתרונות של הטכנולוגיה, אבל לנסות לצמצם את החסרונות, ופה, כמו שאמרתי, חוקרי מוח מנסים למצוא את התשובות של איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו מחזקים את המוח שלנו,
ככה שהוא יוכל להתמודד עם העולם המודרני בצורה הכי טובה. עכשיו, רק בשביל להמחיש את מה שאני אומרת, אני רוצה להראות לכם שתי תמונות שצולמו בדיוק באותו מקום, בהפרש של 8 שנים. התמונה הראשונה משנת 2005, קשה קצת לזהות איפה היא צולמה, אז אני אגיד לכם, התמונה הזאת צולמה בוותיקן, בכיכר סן פטרוס, שזה הכיכר הגדולה שנמצאת שם, כל מי שאי פעם היה ברומא מכיר אותה, ויש שם מרפסת, ומדי פעם האפיפיור ככה יוצא למרפסת ומברך את המאמינים, ואתם רואים פה למעלה, אני חושבת שזה, או שזה חג המולד, או שזה ראש השנה האזרחית החדשה, ויש שם המון המון מאמינים נוצרים, קתולים, אדוקים, שמתקהלים שם בכיכר וממתינים שהאפיפור יצא וידבר איתם ויברך אותם, ובשבילם זה רגע מדהים, זה רגע של התעלות רוחנית מטורפת. הרבה מהם, אתם יודעים, זה סוג של הגשמה של חלום, והם עומדים שם והם בתוך החוויה, ואני בטוחה שזה באמת רגע סופר מיוחד. עכשיו אני מראה לכם תמונה מאותו מקום, 8 שנים אחרי זה, בשנת 2013. עכשיו, אני לא רואה אתכם, כי רובכם עם מצלמות מחובות, אבל אני מניחה שאתם עכשיו קצת מחייכים, כשאתם מסתכלים על מה קורה פה בתמונה, שממחישה באמת בצורה מדהימה כמה העולם שלנו השתנה בשנים האחרונות. כן, האייפון הראשון, הטלפון החכם הראשון, יצא בשנת 2007, וזאת המציאות שלנו היום. אנחנו הרבה פעמים רואים את העולם דרך המצלמות של הטלפונים הניידים ושל הטאבלטים, ואני אומרת שוב פעם, יש בזה המון יתרונות, אבל יש בזה גם חסרונות, ואם אנחנו מסתכלים על התמונה הזאת פה למטה, אני לא בטוחה שאנשים שנמצאים פה למטה ומרימים את הטלפון בשביל לצלם את האפיפיור, אני לא בטוחה שהם מקבלים את מלוא החוויה כמו האנשים שבשנת 2005, כי אנשים שבשנת 2005 הם לגמרי בתוך האירוע הזה, הם לגמרי בכאן ובעכשיו, ואנשים בשנת 2013, הם כנראה, בוודאי זה גם אירוע מעורר השראה, אבל הם כנראה גם עסוקים הרבה באיך לתפוס את הזווית הכי טובה של הצילום, כדי שיראו שהייתי בוותיקן, אחרי זה שאני אעלה את זה לפייסבוק או לאינסטגרם וכו', ואז במקום להיות שם ובאמת למצות את הרגע, אני רואה את העולם דרך ההדשה של המצלמה, וזה לא באמת להיות מחובר למה שקורה, אוקיי? אז באמת ככה, רק להמחיש את הדבר הזה. אני רק עוצרת שנייה, נירית שואלת בצ'אט, האם יש מחקר שהוכיח קשר בין סטרס לתפקיד המוח? התשובה היא כן, לא רק מחקר אחד, אלא כבר מאות אלפי מחקרים, אם לא יותר, שמראים על הקשר המאוד מאוד ברור בין סטרס לבין תפקוד המוח, בסדר? המון המון מחקרים. אוקיי, אז אמרנו שאנחנו חיים בעולם שמקשה עלינו, עולם שבו יש רמות גבוהות של סטרס, עולם שבו יש המון המון הסחות דעת, ואז באמת נשאלת השאלה מה אנחנו עושים עם זה, אם אנחנו אומרים אוי ואבוי, הכל אבוד, אכלנו אותה, או שאנחנו מחפשים דרכים להתמודד עם העולם הזה בצורה יותר טובה, ואנחנו מבינים היום שאם אנחנו רוצים להתמודד בהצלחה עם העולם המודרני, אנחנו צריכים להפסיק לקחת את המוח שלנו ואת התודעה שלנו כמשהו שהוא מובן מאליו, משהו שתמיד יהיה שם בשבילנו, ואנחנו צריכים להתחיל לטפח את המוח והתודעה שלנו באופן מכוון ואקטיבי. עכשיו אני אגיד, אנחנו כולנו היום יודעים שלעשות ספורט זה חשוב כדי להיות בריאים, ושלאכול נכון זה חשוב כדי להיות בריאים, ואנחנו חושבים המון המון על בריאות הגוף שלנו, ואני מזמינה אתכם להתחיל גם לחשוב על בריאות המוח. אז כמו שאנחנו מקפידים לעשות ספורט ולאכול בריא בשביל לשמור על הגוף שלנו, שדרך כלל גם שומר על המוח שלנו כמובן, אנחנו צריכים להתחיל להשקיע את אותה מחשבה באיך אנחנו, איך אנחנו גם את המוח שלנו מאמנים. ופה בעצם חוקרי המוח יכולים לעזור לנו, כי הם בדיוק שואלים את השאלה הזאת, כן? איך אנחנו מאמנים את המוח? איזה דרכים אנחנו יכולים להציע למוח שלנו כדי שהוא יישאר בריא? ופה נכנסת לתמונה מהפכת המוח. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל עד תחילת שנות ה-90, חקר מוח היה תחום די איזוטרי, לא כל כך פופולרי, עד כמה שזה היום נשמע מוזר, ובתחילת שנות ה-90, בגלל כל מיני תהליכים שהתרחשו בארצות הברית, התחילו להזרים המון המון כספים לתחום הזה של חקר מוח, וברגע שהתחילו להזרים הרבה מאוד כספים לתחום הזה של חקר מוח, אז גם החוקרים התחילו להגיע, כי בשביל לעשות מחקר אין מה לעשות, צריך כסף.
והחל משנות ה-90 אנחנו נמצאים בעצם בעיצומה של מהפכת המוח. מה זה אומר? זה אומר שיש המון המון פרויקטים מחקריים מאוד מאוד גדולים שמושקעים כולם בלהבין איך עובד המוח האנושי. אז אתם רואים דוגמאות פה בשקף, כל מיני פרויקטים, כמו שאמרתי לכם, שהתחילו בתחילת שנות ה-90, אבל נמשכים עד היום, פרויקטים בארצות הברית, פרויקטים באירופה, המון פרויקטים שגם ישראל מעורבת בהם. ומה שיצא מהפרויקטים האלה, זה שאנחנו ב-30 שנים האחרונות, ההבנה שלנו לגבי המוח האנושי התקדמה בקצב מטאורי. כן? אם נחזור 30 שנה אחורה ונשווה מה שידענו אז על המוח, למה שאנחנו יודעים היום על המוח, ההתקדמות היא פשוט מדהימה, וזה ממשיך ומתקדם לשמחתי. והתחום הזה היום, כמו שאמרתי בהתחלה, הוא מאוד פופולרי, אנחנו כל הזמן שומעים כתבות בטלוויזיה וקוראים כתבות בעיתונים על מחקרי מוח ועל הדברים המדהימים שאנחנו מגלים בזכותם. אני רוצה להגיד לכם שכנראה שהדבר הכי חשוב שיצא ממהפכת המוח זה כלים, כלים מאוד מתוחכמים שמאפשרים לי להסתכל על המוח האנושי בזמן אמת. אתם רואים דוגמה לשני כלים כאלה כאן בשקף. למעלה, הכלי שכבר הזכרתי קודם שנקרא MRI, שזה בעצם מכשיר של הדמיה מוחית, סורק מוחי, אני יכולה להכניס לתוכו אנשים, ותוך כדי זה שהם שוכבים שם בפנים, והם ערים לחלוטין, אני סורקת להם את המוח, ובזמן אמת אני יכולה להסתכל על איך שהמוח שלהם פועל, ובגלל שהדבר הזה לא מסוכן ולא כואב, אז כמובן שאפשר לשקף שם בפנים, אין שום בעיה להיות ערים לחלוטין. אני יכולה לבקש מהבן אדם, כשהוא בתוך המכשיר, לראות סרטים, להקשיב למוזיקה, לעשות כל מיני מטלות, סתם לעצום את העיניים ולא לעשות כלום, ואני מקבלת בעצם תמונות של פעילות המוח, שזה מה שאתם רואים בצד הימני, תמונות בזמן אמת של פעילות המוח, ולהבין מה קורה ברמה המוחית אצל הבן אדם הזה, כשהוא עושה את מה שהוא עושה בתוך הסורק. למטה אתם רואים עוד מכשיר, מכשיר שנקרא EEG, שזה מכשיר שקיים כבר הרבה זמן, אבל הוא מאוד התפתח בשנים האחרונות, וזה פשוט רשת של אלקטרודות שאני מחברת לקרקפת, ואני מודדת פעילות חשמלית, וגם בזמן אמת, תוך כדי זה שהבן אדם מחובר לדבר הזה ויכול לעשות המון המון דברים, אני מסתכלת באופן ישיר על מה שקורה לו בתוך המוח. עכשיו, הדבר הזה הוא מדהים, כן? פעם זה היה מדע בדיוני, והיום זה משהו שנחשב לחלוטין טריוויאלי. ולמה זה כל כך חשוב? כי זה בעצם מאפשר לי לחבר בין המוח לבין התודעה. ואני אסביר, המוח, כשאני מדברת על המוח כחוקרת מוח, אני מדברת על הביולוגיה, בסדר? על תאי המוח, על הסינפסות, החיבורים ביניהם, על החומרים הכימיים שמופרשים בפנים, וכל הדבר הנפלא הזה, בסדר? זאת הביולוגיה, זה המוח. אבל כחוקרת מוח, מה שמעניין אותי זה לא רק המוח, מה שמעניין אותי זה גם התודעה. זאת אומרת, מעניין אותי להבין איך תהליכים ביולוגיים במוח מתורגמים לתהליכים פסיכולוגיים כמו מחשבות, רגשות, תחושות, השתוקקויות, זיכרונות, רצונות, כל הדברים האלה שמרכיבים את התודעה שלנו, בסדר? תחושת העצמי. אז כל התהליכים המנטליים, פסיכולוגיים האלה שמרכיבים את התודעה, זה תהליכים שתלויים במוח, הם נוצרים כתוצאה מפעילות מוחית, כתוצאה מפעילות חשמלית וכימית פה, בתוך הגולגולת שלנו, ובזכות המכשירים האלה שמאפשרים לי להסתכל במרכאות לתוך מוח של בני אדם, אני יכולה להתחיל לחבר את רמת המוח לרמת התודעה, ולהבין איך הפעילות הביולוגית מייצרת פעילות פסיכולוגית. ומתוך ההבנה הזאת יצאו לנו כמה תובנות מאוד מאוד חשובות, שאני בדיוק הולכת לדבר עליהן עכשיו, שבדיוק מתחברות לאפקטים של תרגול המיינדפולנס. כל מיני תובנות שמסבירות למה תרגול מיינדפולנס הוא באמת תרגול כל כך אפקטיבי בלאמן את המוח. אז אני אדבר איתכם על שלוש תובנות, ואחרי זה אנחנו נחבר את זה לעולם של המיינדפולנס, והתובנה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא התובנה שהמוחות שלנו הם פלסטיים. מה זה אומר שהמוחות שלנו פלסטיים? זה אומר שהמוחות שלנו משתנים כל הזמן בתגובה להתנסויות ואימון. זאת אומרת, כל מיני חוויות שאני עוברת על בסיס יומיומי, כל מיני דברים חדשים שאני לומדת,
הדבר הזה פיזית משנה לי את מבנה המוח, אני לא אכנס רגע לפרטים של איך זה בדיוק נעשה, אבל הדבר הזה פיזית משנה את מבנה המוח, ולמעשה ממש ברגע זה, כשאתם יושבים ומקשיבים לי, המוח שלכם משתנה כתוצאה מהחוויה שאתם עוברים, וגם המוח שלי משתנה כתוצאה מהחוויה שאני עוברת, בסדר? אז המוחות שלנו הם דינמיים, הם משתנים, וזה לאורך כל החיים. פעם חשבו שזה רק אצל ילדים, היום אנחנו יודעים שהפלסטיות המוחית מלווה אותנו לאורך כל החיים, וזה בעצם הבסיס ליכולת שלנו כל הזמן להתפתח, להשתנות, ללמוד וכולי. עכשיו, מה שמעניין, וזה מתחבר לנו ישירות לתרגול של המיינדפולנס, זה שאנחנו מבינים היום שמה שגורם למוח שלי להשתנות, זה לא רק דברים שקורים בעולם החיצוני, לא רק חוויות שקורות לי בעולם החיצוני שאני קולטת אותם דרך החושים שלי, אלא המוח שלי משתנה גם בתגובה לתהליכים מנטליים פנימיים. זאת אומרת, המחשבות שאני חושבת, הזיכרונות שאני מתעסקת איתם, הרגשות שאני חווה במהלך היום, כל הדברים האלה הם תהליכים מנטליים פנימיים, זה תהליכים שקורים לגמרי בעולם הפסיכולוגי שלי, ואנחנו יודעים היום שהתהליכים האלה יכולים להשפיע על הביולוגיה, התהליכים האלה יכולים להשפיע על מבנה המוח. עכשיו, אני אומרת פה משהו מאוד רדיקלי. מה שאני בעצם אומרת לכם, זה שסוג המחשבות שאנחנו חושבים, וסוג הרגשות שאנחנו מרגישים, וסוג הזיכרונות שאנחנו מתעסקים איתם, הדבר הזה הוא לא רק חוויה פסיכולוגית, הדבר הזה הוא חוויה ביולוגית שבפועל משפיעה על האופן שבו המוח שלי מתפקד. וההבנה הזאת הגיעה בעצם ממחקרים על מיינדפולנס, כי בעצם תחשבו על זה, כשאנשים עושים מיינדפולנס, שהם מתרגלים מדיטציה, מה הם בעצם עושים? הם יושבים, הם עוצמים עיניים, הם מתנתקים במובן מסוים מהעולם החיצוני, והם מפנים את הקשב פנימה לתודעה שלהם. אז לכאורה זה נראה לנו שהם יושבים והם לא עושים כלום, אבל ברגע הזה התודעה שלהם מאוד מאוד עסוקה בלחקור את החוויה, והתהליך התודעתי הזה גורם לשינויים במוח, שהם בדרך כלל שינויים חיוביים, בסדר? עכשיו, יש לאמירה הזאת הרבה מאוד כוח, כי אם תחשבו על זה, העולם החיצוני, אנחנו כמעט ולא שולטים עליו. אנחנו נדמה לנו שאנחנו שולטים במה שקורה לנו, אבל זאת אשליה. אנחנו לא שולטים כמעט בשום דבר ממה שקורה לנו. אבל בעולם הפנימי, יש לנו קצת יותר שליטה. עכשיו, אני לא אוהבת את המילה שליטה, כי זו מילה כוחנית, אבל בניגוד לעולם החיצוני, שאני יכולה לרצות לנהל אותו עד מחר, זה לא יעזור לי. את העולם הפנימי שלי, אני כן יכולה ללמוד לנהל בצורה יותר מיטיבה. ועל ידי זה שאני עובדת על תהליכים תודעתיים מיטיבים, אני בעצם מחזקת את המוח שלי ברמה הביולוגית. כן? אז זה נותן למחשבות ולרגשות ולזיכרונות שלנו הרבה מאוד כוח, ובאמת יש להם הרבה מאוד כוח, אבל הכוח הזה אפשר לנצל אותו לטובה, ודרך תרגולים כמו מיינדפולנס אפשר ללמוד לעבוד עם החוויה הפנימית בשביל לנתב את התודעה שלנו באמת לכיוונים שהם כיוונים יותר מיטיבים. וזה בעצם מה שמיינדפולנס יכול לעשות, ואני רק אגיד לכם שיש היום גם הרבה מחקרים שמראים שאם אני לוקחת אנשים ואני סורקת את המוח שלהם לפני קורס מיינדפולנס, ואז אני סורקת את המוח שלהם שוב פעם אחרי קורס של בערך חודשיים, כבר מתוך חודשיים של תרגול, שזה לא הרבה זמן, אבל כבר מתוך חודשיים של תרגול, אני אראה שינויים באופן שבו המוח שלהם מתפקד. אני אראה למשל שינויים במערכות שהתפקיד שלהם זה לווסת סטרס. אני אראה שינויים במערכות שקשורות לביסות של רגשות. אני אראה שינויים במערכות שקשורות לניהול של קשב, ובמקביל אני גם אראה שינוי תודעתי. אנשים ידווחו לי שיותר קל להם לנהל את הקשב שלהם, שהם פחות בסטרס, שהם מתמודדים בצורה יותר טובה עם רגשות. בסדר? אז שוב, מהקשר הזה בין התודעה שלנו לבין המוח שלנו, והפלסטיות המוחית בעצם נותנת לנו פתח, כן, לשנות את המוח באמת לכיוונים שיחזקו אותנו. אוקיי, הלאה. התובנה הראשונה, פלסטיות מוחית, הבנו למה זה חשוב. התובנה השנייה, גם כן תובנה מאוד חשובה, והיא התובנה שיש קשרים דו-כיווניים בין המוח לגוף. ומה זה אומר קשרים דו-כיווניים? אם פעם חשבו שהמוח יכול להשפיע על תהליכים בגוף, אבל הגוף לא יכול להשפיע על תהליכים מוחיים, היום אנחנו יודעים שזה לא נכון, וכשם שהמוח יכול להשפיע על תהליכים גופניים, ככה כל מיני דברים שקורים לנו בגוף,
יכולים להשפיע בחזרה על המוח. אז הגוף שלנו הוא כלי מאוד מאוד חזק, שיכול לעזור לנו לשמור על בריאות המוח, בסדר? אז דיברתי קודם על הקשר בין המוח לתודעה, ועכשיו אני מדברת על הקשר בין המוח לגוף, שהוא גם כן קשר מאוד מאוד חזק. כתבתי לכם בשקף כל מיני דוגמאות איך זה בא לידי ביטוי, אוקיי? אז למשל אנחנו יודעים היום שמערכות כמו מערכת החיסון שלנו, או המערכת האנדוקרינית, מערכת ההורמונים שלנו, או המיקרוביום, אפילו חיידקי המעיים שלנו, אלה מערכות שיש להן כל מיני ערוצים של תקשורת באופן ישיר עם המוח, ואם יש לי שינויים במערכת החיסון, או שינויים בחיידקי המעיים, או שינויים הורמונליים, הדבר הזה ישפיע על המוח. יכול להשפיע לטובה, יכול להשפיע לרע, אבל ישפיע. בסדר? אז זה ממש ממחיש איך תהליכים שהם גופניים יכולים להתערב בפעילות המוחית. מעבר לזה, יש את כל הנושא של אינטרוספציה. אינטרוספציה זה בעצם שם מפואר לכל התחושות שמגיעות מהאיברים הפנימיים של הגוף. תחושות שמגיעות מהקיבה, מהמעיים, מהריאות, מהלב, בסדר? אז אם אני אוכלת ארוחה גדולה ומתחיל ללחוץ לי בבטן, כדי שזה אומר לי בעצם שאני צריכה להפסיק לאכול, זה אינטרוספציה. או אם אני עכשיו נורא נורא מתרגשת, והלב שלי מתחיל לדפוק ממש מהר ואני מרגישה את זה, זה אינטרוספציה, בסדר? אז אנחנו מבינים היום שתחושות שבאות מהגוף לתוך המוח הן מאוד מאוד חשובות, כי האינטרוספציה הזאת, היכולת שלי לשים לב למה שקורה לי בגוף, היא נותנת לי המון מידע על החוויה הפסיכולוגית, בסדר? למשל, כדי לדעת שאני בסטרס, אני צריכה לשים לב לתחושות הגופניות שקשורות לחוויות של סטרס. כדי לזהות את הרגשות שלי, לדעת האם אני עכשיו כועסת, מפחדת, מאושרת, משועממת וכן הלאה, אני צריכה לשים לב לגוף שלי, כי רגשות זו חוויה שאנחנו חווים בגוף ולא במוח, אוקיי? אז המידע הזה של אינטרוספציה, המידע הזה שמגיע למוח מהאיברים הפנימיים, הוא מידע סופר חשוב לאופן שבו אנחנו מנהלים את העולם הפנימי שלנו, ואנחנו לא תמיד לוקחים את זה בחשבון, יש לנו הרבה פעמים נטייה לזלזל בתחושות הגופניות שלנו, הן סופר חשובות והן מאוד משפיעות על איך שאנחנו מתנהלים בעולם, גם אם אנחנו לא שמים לב לזה. דבר אחרון בהקשר הזה של קשרים דו-כיווניים בין המוח לגוף, זה הנושא של פעילות גופנית ותנועה. אנחנו מבינים היום אחת הדרכים הכי יעילות לשמור על מוח בריא ועל תודעה בריאה, זה לעשות ספורט ולזוז, אוקיי? המוח שלנו צריך שהגוף שלנו יזוז, כשאנחנו זזים, כשאנחנו עושים ספורט, מתרחשים המון תהליכים גם בגוף וגם במוח, שמקדמים בריאות בצורה בלתי רגילה. גם בריאות גופנית, וגם בריאות פסיכולוגית, בסדר? רק בשביל לסבר את האוזן, אנחנו יודעים שאנשים שעושים פעילות ספורטיבית על בסיס קבוע, הסיכון שלהם לפתח דיכאון, חרדה, אלצהיימר, פרקינסון, יורד, מעצם זה שהם מקפידים על פעילות גופנית, בסדר? אז גם פה אנחנו רואים בעצם את ההדגמה הזאת של הקשרים בין המוח לגוף. למה גם זה מתחבר למיינדפולנס? כי כשאנחנו מתרגלים מיינדפולנס, אמרתי לכם, מיינדפולנס זה תרגיל של ניהול קשב, אבל המון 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 תרגילי מיינדפולנס הם תרגילים שמחברים אותנו לגוף, כי אנחנו לומדים להפנות את הקשב פנימה, ולשים לב בצורה מאוד מאוד דקדקנית לתחושות שעולות מהגוף, לאינטרוספציה שהזכרתי קודם. וככל שאני מתרגלת יותר את התרגול הזה, ככה אני הופכת להיות יותר טובה בלשים לב מה קורה לי, גם ברמה הגופנית וגם ברמה התודעתית, בסדר? אז התרגיל שאנחנו נעשה בסוף, זה, אתם תראו, זה תרגיל שאנחנו נעבוד על מודעות לגוף, מודעות אינטרוספטיבית, זה מאוד מאוד חשוב. ודרך אגב אני אגיד, יש המון המון תרגולים מדיטטיביים שגם משלבים תנועה באופן פעיל, למשל יוגה, טאי צ'י, כל הדברים האלה, זה לגמרי מדיטציה, אבל זה מדיטציה שעושים אותה בתנועה, ובאמת עובדים מאוד על הרגישות לגוף, על הרגישות לתנועות, על הקשב לתחושות שעולות, וזה משהו מאוד אפקטיבי. אוקיי, אז דיברנו על זה שהמוחות שלנו פלסטיים, דיברנו על החשיבות של הקשרים בין המוח לגוף, אני רוצה לדבר עכשיו על התובנה השלישית והאחרונה, וזאת התובנה שאנחנו יצורים חברתיים. עכשיו, מה זה אומר שאנחנו יצורים חברתיים?
זה אומר שאנחנו נולדים עם מערכות מוחיות, שהתפקיד שלהם זה לאפשר לנו להתנהל בתוך קבוצה חברתית, ואני אגיד יותר מזה. אנחנו יודעים היום, שוב, מהרבה מאוד מחקרי מוח מאוד רציניים, שיש לנו מערכות מוחיות שהמטרה שלהם זה להפוך אותנו לנדיבים, אדיבים ומלאי חמלה, ולהיות אמפתיים ולרצות לעזור לאנשים אחרים. יש לנו גם מערכות מוחיות שעושות את ההפך, לצערנו, אבל אני רוצה רגע להתמקד בחיובי, ולהגיד לכם שאנחנו יודעים שהנטייה האנושית לחמלה ואמפתיה היא כנראה נטייה מולדת, כן? אלא במקרים מאוד מאוד חריגים, אנחנו כולנו נולדים עם הנטיות הטובות והמיטיבות האלה, אבל אלה נטיות שצריך לטפח אותן. זאת אומרת, זה משהו שאני נולדת איתו, אבל אם הסביבה לא תלמד אותי להביא את הדבר המולד הזה לידי ביטוי, זה לא יתפתח מעצמו. ולמה זה, למה כל כך חשוב לטפח את זה? יכול להיות שאתם עכשיו חושבים לעצמכם שאני איזה סוג של היפית כזאת שמחבקת עצים וכל היום מדברת רק על כמה חשוב שנאהב אחד את השני. אני מבטיחה לכם שאני ממש לא, כל מי שמכיר אותי יודע שאני ממש לא כזאת. אני באה מהמחקר, והמחקרים היום אומרים באופן חד משמעי שאנשים שהם יותר נדיבים ויותר אמפתיים ויותר עוזרים לזולת, הם אנשים יותר בריאים בעצמם, גם ברמה המוחית, גם ברמה הגופנית, גם ברמה הפסיכולוגית. זאת אומרת, שוב פעם, הדרך של הטבע לגרום לנו לעזור אחד לשני, כדי שנהיה קבוצה חברתית מלוכדת, זה לגרום לזה שכשאנחנו עוזרים לאנשים אחרים, זה עושה לנו הרגשה טובה, זה מעלה בנו רגשות חיוביים, וזה מחזק אזורי מוח שהופכים אותנו ליותר בריאים, בסדר? אני רק אגיד, מבחינה הישרדותית, יש כוח לקבוצה. כן, למה אנחנו יצורים חברתיים? כי הרבה יותר קל לנו לשרוד, כשאנחנו בקבוצה אנחנו עוזרים אחד לשני, והדרך של הטבע להבטיח שנעזור אחד לשני כשנוכל לשרוד יותר טוב, זה לדאוג לזה שנרצה לעזור אחד לשני, שזה יעשה לנו טוב, בסדר? אז לכאורה, גם אם אתם הבן אדם הכי אגואיסטי בעולם, ולא אכפת לכם בגרוש מאנשים אחרים, עדיין יש לכם אינטרס לעזור להם, כי זה יעשה לכם טוב. אני כמובן מקווה שזה לא בא מהמקום הזה בלבד, אבל זה באמת משהו ביולוגי, וכאמור, יש כבר המון מחקרים שמראים את זה. זאת החשיבות של התנדבות, של תרומה לקהילה, זאת גם החשיבות של יצירה של קהילה, כן? למה אנחנו פה היום? אנחנו פה היום כי אנחנו רוצים לייצר פה איזושהי קהילה שבה אנשים מתחברים אחד לשני, ותחושת הקהילתיות הזאת, תחושת השייכות הזאת, היא מאוד מאוד תורמת, כמובן, לאמפתיה, לרצון לעזור וכולי, בסדר? אז אם יש פה אנשים שמתנדבים, אני ממש מחזקת את ידיכם, אתם גם עושים טוב לעולם ואתם גם עושים טוב לעצמכם, ואם יש פה אנשים שלא עושים את זה, אז אני מזמינה אתכם ככה מדי פעם לדאוג לעשות מעשים קטנים של חמלה, מעשים קטנים של נדיבות, זה באמת עושה לנו טוב בכל הרמות האפשריות. אוקיי, אז דיברנו על שלושת התובנות האלה שבאו לנו מחקר מוח, ומתוך כל התובנות האלה ועוד הרבה מאוד תובנות אחרות שאין לי זמן לדבר עליהן, אנחנו יכולים לדבר בעצם על המדע של הרווחה הנפשית, מה שנקרא The Science of Well-being, והנחת היסוד פה היא ש-Well-being, רווחה נפשית, היכולת שלנו באמת להיות במקום שהוא מיטיב, גם בשבילנו וגם בשביל אנשים אחרים, היא מיומנות שאנחנו יכולים ללמוד. זאת אומרת, well-being, רווחה נפשית, זה לא משהו שיש לי או אין לי. זה משהו שאני יכול לפתח אותו דרך זה שאני לומד לנהל את הקשב שלי ולבסט את עצמי, למשל, כנגד סטרס, דרך זה שאני מפתח מודעות ועובד עם הגוף שלי, למשל, דרך תרגולים של מיינדפולנס או דרך פעילות גופנית, ודרך זה שאני לומד לטפח רגשות חיוביים, גם כלפי עצמי וגם כלפי אנשים אחרים, ופה אני חוזרת לנושא של השיפוטיות שהזכרתי אותו בהתחלה, מעבר לזה שחשוב לנו להיות אמפתיים ונדיבים כלפי אנשים אחרים, חשוב לנו גם להיות אמפתיים ונדיבים כלפי עצמנו. אנחנו לא כך טובים בזה, אוקיי? אז אני רק אומרת, לשים לב שהנדיבות שלנו היא צריכה להיות מופנית לא רק כלפי חוץ, היא צריכה להיות מופנית גם כלפי עצמנו. ופה יש לכם בציור, שוב, את השילוש הקדוש הזה, שאני מאוד מאוד אוהבת לדבר עליו, שזה באמת הקשר הזה בין הגוף שלנו לבין התודעה שלנו, המיינד, לבין המוח שלנו, קשר שאי אפשר לנתק אותו. כל הדברים האלה כל הזמן עובדים ביחד, וככה הסלוגן שכתוב לכם למעלה, הסיסמה הזאת, סיסמה שאני נורא אוהבת, שהיא בעצם אומרת,
You can change your brain by changing your mind, כן? אתה יכול לשנות את המוח שלך, לטפח את המוח שלך, אם אתה תעשה תהליכים של טיפוח התודעה. אז תמיד לזכור שהקשרים בין המוח לגוף לתודעה הם לכל הכיוונים. כל פעם שאני עובדת על חלק אחד מהשילוש הזה, אני גם משפיעה על החלקים האחרים. אוקיי, אני קצת ככה הולכת קדימה, כי לא נשאר לי הרבה זמן. אני כן רוצה טיפה לדבר איתכם על ככה לתת לכם טימה מהמחקרים על מיינדפולנס, ולהגיד לכם מה המחקרים האלה אומרים, וגם שישאר לנו גם זמן לכמה דקות של תרגול, וגם זמן לכמה דקות של שאלות. אז אני אגיד לכם שמיינדפולנס בעצם נמצא היום בכל מקום, בחברה המערבית, אנחנו רואים אותו במערכת החינוך, בקורסי מנהיגות, אפילו במקומות מסוימים בעולם, לא בארץ לצערי, אבל מקומות מסוימים בעולם, אפילו בממשל, בארגונים עסקיים, ברפואה. והדבר הזה, כמו שאמרתי, ככה, סחף את העולם המערבי בסערה בשנים האחרונות. שוב, רק לסבר את העין, אז אתם רואים שלמשל באנגליה, מיינדפולנס כבר הפך להיות נושא במערכת הלימוד. ילדים באנגליה, כמו שהם לומדים מתמטיקה וגיאוגרפיה וספרות, הם לומדים גם לתרגל מיינדפולנס כחלק מתוכנית הלימודים שלהם, כי באנגליה הבינו שההשקעה הזאת היא השקעה מאוד משתלמת, זה נותן לילדים כישורים של ויסות עצמי ואמפתיה וחמלה וכולי, דברים נורא נורא חשובים. בצבא האמריקאי, האמריקני, עד כמה שזה נשמע מוזר, לוחמים ביחידות העילית של הצבא האמריקני מתרגלים מיינדפולנס כדי להיות יותר מבוססים, וכמובן בארגונים עסקיים, למשל גוגל, אבל עוד המון חברות אחרות, מציעות על בסיס קבוע לעובדים שלהם קורסים של מיינדפולנס, מתוך הבנה שעובד שמתרגל מיינדפולנס והוא יותר ברווחה נפשית, הוא גם יהיה יותר פרודוקטיבי בעבודה. אין מה לעשות, אנחנו בחברה קפיטליסטית, ופה יש איזושהי ביקורת על הדבר הזה שאומרת, כאילו אנחנו לוקחים את המיינדפולנס, אנחנו קצת משעבדים אותו לאידיאולוגיה הקפיטליסטית שלנו, אבל בסופו של דבר המטרה של זה היא באמת לעשות טוב. כמובן צריך להיזהר, לא לעשות לזה abuse, כן? לא להגיד, אני עכשיו אתן לעובדים שלי קורס מיינדפולנס, כדי שהם יסכימו לעבוד 20 שעות ביום ולא יתלוננו. בסדר? זאת לא הכוונה. הכוונה באמת ללמד אנשים, לייצר לעצמם איזשהו מרחב פנימי שהוא יותר מיטיב, וגם דרך אגב עוזר להם להגיד, לא מתאים לי לעבוד 20 שעות ביממה, כי אני עכשיו יותר מודע למה שקורה לי, ואני בוחר לעבוד פחות וכולי. אני שוב פעם קצת ככה מדלגת קדימה, רק להגיד לכם שהבן אדם שאחראי להביא את המיינדפולנס למערב, לקהל הרחב, זה האיש החביב הזה שאתם רואים פה בתמונה, פרופסור ג'ון קבט-זין, שהוא בהכשרה שלו דוקטור לביולוגיה, אבל הוא גם מתרגל ותיק הרבה שנים, והוא, כשהוא התחיל לתרגל, הוא ראה שהתרגול מאוד עוזר לו, והתחיל לחקור את התרגול בכלים מדעיים, ראה את האפקטים שלו, והחליט שחשוב לו להביא את זה למערב, והוא פיתח את הקורס שהיום הוא גולד סטנדרט בתחום של מיינדפולנס, זה קורס שנקרא MBSR, Mindfulness Based Stress Reduction, כן? תרגולים להפחתת לחצים בשיטות של מיינדפולנס. אני כן רוצה רגע לדבר על המדע ולהגיד לכם שמעבר לקהל הרחב, יש שם גם המון המון חוקרים מהתחומים של חקר מוח ועוד המון המון תחומים רלוונטיים, שבאמת מנסים להבין למה מיינדפולנס הוא תרגול כל כך יעיל בשמירה על בריאות מוחית. מה שאתם רואים פה בגרף זה בעצם את כמות המחקרים המדעיים שהתפרסמו לגבי מיינדפולנס לאורך השנים, ואתם רואים שעד תחילת שנות ה-2000 כמעט אף אחד לא התעניין בזה. והחל משנות ה-2000 זה הפך להיות נושא מאוד לוהט בעולם של חקר מוח, ויש על זה באמת הרבה מאוד מחקר. ופה אני רוצה לציין חוקר אחד ספציפי שנקרא פרופסור ריצ'י דיווידסון, שהוא חוקר מוח מאוד מפורסם בארצות הברית, והוא בעצם אחד החוקרים הראשונים שהתחילו לחקור את ההשפעות של מדיטציה על המוח, וגם לא התבייש להגיד שהוא עושה את זה, כן? הרבה חוקרים התביישו כי הם חשבו שאם הם יגידו שהם חוקרים מדיטציה בכלים של חקר מוח, הסתכלו עליהם כאילו שהם קצת הזויים ותימוניים. וריצ'י דיווידסון ככה, מה שנקרא, יצא מהארון ואמר שהוא עושה את זה באופן גלוי, ואחריו באו עוד הרבה מאוד חוקרים אחרים. אתם רואים פה יושב שוב פעם עם אחד הנזירים שמתנדבים לניסויים שלו. רק להגיד שכמובן שרוב המחקרים על מיינדפולנס זה לא על נזירים, אלא זה על אנשים רגילים כמוני וכמוכם.
בסדר? אז לא צריך להיות נזיר בודיסטי כדי שזה ישפיע לטובה על המוח שלנו. ואני רוצה ככה, ממש, טעימה, רק להראות לכם את סוג המחקרים שיוצאים. אז קודם כל, פה אתם רואים איזשהו אוסף של אזורים על המוח, שהיום אנחנו יודעים שהם מושפעים לטובה מתרגול של מיינדפולנס. אז אתם רואים פה אזורים שקשורים לניהול וויסות עצמי, זה מה שהופך מיינדפולנס לכלי יעיל להפחתת סטרס. אתם רואים אזורים שקשורים לעוררות, ובאמת הרבה אנשים שמתרגלים מיינדפולנס אומרים שהם מרגישים יותר חיוניים, פחות עייפים. אתם רואים פה אזורים שקשורים לזיכרון, אזורים שקשורים לויסות כאב וקבלת החלטות. יש פה עוד אזורים שקשורים גם לניהול קשב, כי אמרנו בבסיס תמיד לזכור, מיינדפולנס זה תרגול של הקשב, ועוד ועוד ועוד. בסדר? אז אנחנו רואים פה הרבה מאוד אפקטים. בשנים האחרונות מתחיל גם עניין בתרגול מיינדפולנס כאיזשהו כלי שעוזר לנו להזדקן בצורה יותר טובה. ומה שאתם רואים פה, אני לא אכנס פה לגרפים, אבל זה בעצם איזשהו מחקר שעשה השוואה בין אנשים שמתרגלים מיינדפולנס לאנשים שלא מתרגלים, ועקב אחריהם לאורך שנים, והסתכלו בעצם על תהליכים של הזדקנות במוח, על מה שנקרא אובדן של חומר אפור ולבן, שהמוח שלנו מתחיל להצטמק ככל שאנחנו מזדקנים, ומה שהחוקרים הראו זה שאנשים שמקפידים לתרגל על בסיס קבוע, התהליכי הזדקנות של המוח עובדים יותר לאט. עכשיו, הם לא נעצרים לחלוטין, בסדר? מיינדפולנס לא יכול לעצור הזדקנות, זה תהליך טבעי, אבל הוא כן יכול לעזור לנו להזדקן בצורה יותר מיטיבה, ולהעיט במוח את התהליכים של ההזדקנות, שיכולים בסוף להוביל אותנו למקומות לא טובים, כמו דימנציה ואלצהיימר וכו'. ולכן היום יש עניין במיינדפולנס כסוג של תרגול שאפשר למשל להציע לאנשים, כסוג של מניעה של הידרדרות קוגנטיבית וכו'. והמחקר האחרון שאני אראה לכם, ואז אנחנו נעשה ביחד תרגול של כמה דקות, זה מחקר שהראה שגם ברמה הגופנית, מיינדפולנס יכול להשפיע. כמו שהמוח שלנו מזדקן, גם התאים בגוף שלנו לאט לאט הולכים ומזדקנים. ויש מחקרים, חשוב לי להדגיש, מחקרים קטנים וראשוניים, אבל בכל זאת מחקרים שמראים שכשאנשים מתרגלים, ההזדקנות התאית שלהם לאט לאט הולכת ומעיטה, וגם פה זה יכול להיות איזשהו כלי מניעתי שעוזר לי להזדקן בצורה יותר מיטיבה. שוב פעם, חשוב לי להדגיש, זה לא עוצר את ההזדקנות שלי, שום דבר לא יכול לעצור את ההזדקנות, זה חלק טבעי מהחיים, אבל זה כן יכול לעזור לי לעשות אותה בצורה טובה. ומה שעוד חשוב לי להגיד, שלא תחשבו שמיינדפולנס זה איזה מין quick fix, מין פתרון קסם, העניין פה זה התרגול. אם רוצים לקבל השפעות של מיינדפולנס, צריך לתרגל אותו באופן קבוע, כי אחרת זה לא מחזיק מעמד. בסדר? ממש כמו שאם אתם רוצים לאמן את השרירים שלכם, או להיות עם סיבולת לעברי הגבורה, אי אפשר לרוץ פעם אחת ולהגיד, זהו, אני מסודר לכל החיים, צריך לעשות פעילות גופנית על בסיס קבוע. אותו דבר מיינדפולנס, אם רוצים שהדבר הזה יהיו לו אפקטים, צריך לתרגל אותו על בסיס קבוע. החדשות הטובות הן שהמחקרים מראים שגם תרגולים קצרים יחסים יש להם אפקטים. זאת אומרת, גם אם אתה מתרגל 4 פעמים בשבוע, כל פעם רבע שעה, זה good enough, אוקיי? לא צריך לשבת 6 שעות ביום עם עיניים עצומות על הקרית, זה לא ריאלי. עשית 3-4 תרגולים בשבוע, רבע שעה 20 דקות, זה good enough. כמובן שככל שתתרגל יותר, ככה תקבל יותר אפקטים, אבל שוב, אנחנו רוצים להיות ריאליים, אנחנו רוצים שהתרגול הזה יתאים לאורך החיים שלנו, אז אלה באמת חדשות טובות. אז עכשיו אני אצא מהשיתוף, ואני רוצה שנעשה ביחד ממש תרגולון קצר של 5 דקות, אני פה עם הטלפון כי אני מודדת זמן, והתרגול הזה זה תרגול שנקרא סריקת גוף, זה בעצם תרגול שבו אנחנו לומדים להפנות את הקשב לתחושות שלנו, אותה אינטרוספציה שדיברתי עליה קודם, להפנות את הקשב לתחושות ולשים לב מה קורה לי בגוף. בסדר? אז אנחנו נעשה את זה 5 דקות, זה לא הרבה זמן, אבל בשביל רק איזושהי טעימה, זה בהחלט מספיק. ומה שאני מזמינה אתכם לעשות לפני שאני מתחילה, זה קודם כל למצוא איזושהי תנוחה בכיסא שנוח לכם לשבת בה, שזה בדרך כלל ככה לקחת את הישבן לאחור, להיות עם הגב זקוף, אבל עם איזושהי תמיכה.
מי שמרגיש בנוח יכול לעצום עיניים, זה לא חובה, ממש לא חובה. אם אתם לא רוצים לעצום עיניים, אז פשוט תמצאו איזושהי נקודה בחלל שאתם יכולים ככה לבהות בה. אבל כן תנסו להיות באיזושהי תנוחה שמזמנת ערנות, כי השעה עכשיו כמעט 9 וזה יום חמישי, היה שבוע ארוך, ואם אתם תשבו ככה, אז אתם מהר מאוד תירדמו. אז לשבת מצד אחד בצורה נינוחה, אבל בצורה שמזמנת ערנות. בסדר? אז, ותוך כדי זה אני כמובן נותן לכם הנחיות, אז שוב, אתם מוזמנים, מי שרוצה, מוזמן לעצום את העיניים, לא חובה. ואנחנו מתחילים. ומה שאני רוצה שתעשו בשלב ראשון, זה להפנות קשב לכפות הרגליים. אוקיי? להפנות קשב לכפות הרגליים, ולנסות לשים לב מה קורה שם כרגע. איזה תחושות עולות לנו בכפות הרגליים. האם קר שם, או אולי דווקא חם? האם מדגדג, מעקצת? אפשר לנסות להרגיש את המגע של כף הרגל על הרצפה, או את הגרב שעוטפת את כף הרגל. ומה שחשוב זה רק לשים לב לתחושות האלה, ולא לנסות לשנות אותם, בסדר? אין תחושה שהיא בסדר או לא בסדר. כל מה שמגיע עכשיו, אנחנו מקבלים אותו כפי שהוא, בלי שיפוטיות, בלי לנסות להגיד, זה נעים לי, זה לא נעים לי, רק לשים לב למה שקורה בכפות הרגליים. ועכשיו אנחנו מטיילים קצת למעלה ועולים לכיוון השוקיים. וגם שם אנחנו נשאל את עצמנו, איזה תחושות קיימות באזור של השוקיים. ורק לשים לב. וממשיכים למעלה, עולים לכיוון הירכיים, וגם שם שואלים את עצמנו, מה קורה שם עכשיו? מה מרגישים? אפשר אולי לשים לב למגע של המכנס, על הירך. אפשר לשים לב לחלק התחתון של הירך שמחובר למושב. יכול להיות שלא מרגישים שם כלום, זה גם בסדר. רק לשים לב למה שבא. ואנחנו ממשיכים לעלות, עולים לכיוון הגב התחתון והישבן. וגם שם אנחנו מנסים לשים לב איזה תחושות עולות. האם יש שם משהו רפוי, או משהו מתוח, משהו מקובץ, או משהו משוחרר. ולא צריך לנסות לשנות את התחושות, רק לשים לב אליהן כמו שהן עכשיו. ותוך כדי התרגול, סביר להניח שהמחשבות מתחילות לנדוד. ואתם פתאום שמים לב שהתנתקתם מהתרגול, ואתם חושבים על דברים אחרים. ומה שעושים ברגע הזה, זה פשוט בעדינות, מחזירים את הקשב, מחזירים את התודעה בחזרה לגוף, בחזרה לאזור של הישבן. ואם התודעה שוב פעם בורחת, מחזירים אותה שוב בעדינות, זה האופי של התודעה. התודעה שלנו אוהבת לברוח. והאימון הוא בעדינות להחזיר אותה לכאן ולעכשיו, למה שקורה ברגע הזה בגוף. ואנחנו ממשיכים לעלות לאזור של הגב העליון, כתפיים, בית החזה. וגם שם אנחנו שואלים מה קורה עכשיו. איזה תחושות יש לנו שם? מה קורה עכשיו בבית החזה? אפשר אולי לשים לב לנשימה, אפשר לשים לב למגע של החולצה, לאור. ושוב, מחשבות בורחות, ואנחנו מחזירים אותן בעדינות. ומטפסים למעלה ומגיעים לאזור הפנים, ומנסים לשים לב מה קורה עכשיו באזור של הפנים. מה אנחנו מרגישים בלחיים, בשפתיים, באוזניים? במצח.
אולי יש תחושה של כלילות, או דווקא תחושה של כבדות. אולי מרגישים איזשהו משב אוויר על הפנים, ואולי לא מרגישים שום כלום, וזה גם בסדר. עכשיו לסיום, אני מזמינה אתכם לקחת 3 נשימות עמוקות, ככה נשימות שממלאות את בית החזה, ובתום אותן 3 נשימות, בקצב שמתאים לכם ונוח לכם, אתם מוזמנים, מוזמנות לפתוח את העיניים ולחזור לזום. ואני אחזור רגע לשיתוף של המסך. אז התרגול הזה שעשינו עכשיו, זה תרגול, כמו שמעת לכם, הוא נקרא סריקת גוף. אפשר לעשות אותו 5 דקות, ואפשר גם לעשות אותו 45 דקות, זה תלוי ברמת המיומנות. והרעיון הוא באמת לסרוק את איברי הגוף השונים באופן שיטתי, ולכוונן את הקשב לתחושות המאוד עדינות שעולות מפני הגוף ומתוכו. והדבר הזה הוא לגמרי אימון קשבי. בגלל זה גם תוך כדי התרגול, אני אמרתי לכם מדי פעם, יכול להיות שהתודעה שלכם בורחת, אז להחזיר אותה בעדינות. הרגע הזה שבו אני שמה לב שהמחשבות שלי נדדו, ואני כבר לא בכאן ובעכשיו, זה רגע של מיינדפולנס. זה רגע שבו אני שמה לב שהתודעה שלי ברחה, וזה הרגע שבו אני יכולה לבחור בעדינות ובלי שיפוטיות, להחזיר אותה חזרה אל הגוף כאיזשהו עוגן שעוזר לי להישאר בהווה. עכשיו, כרגע אנחנו עשינו מה שנקרא תרגול פורמלי, זאת אומרת, פינינו 5 דקות בשביל להתנתק מכל מה שקורה מסביב, ולעשות אימון מכוון של הקשב, זה קצת כמו ללכת לחדר כושר, שזה שוב פעם, אנחנו נותנים זמן מסוים ביום שבו הולכים לאמן את הגוף, אבל איפה הדבר הזה בא לידי ביטוי? אם אני מקפידה לעשות את התרגול הזה באופן שוטף, על בסיס של 3-4 פעמים בשבוע, המיומנות הזאת של ניהול קשב, של תשומת לב לתודעה, של היכולת להשתמש בגוף כאיזשהו עוגן שמקרקע אותי בכאן ובעכשיו, היכולת הזאת היא לא נשארת רק בתרגול. היכולת הזאת מתחילה לחלחל לכל מה שאני עושה בחיי היום-יום שלי. ואז פתאום אני שמה לב שאפילו הפעולות הכי פשוטות שאני עושה, של לשטוף כלים, לנהוג, לדבר עם אנשים, לכתוב איזשהו מסמך לעבודה, הפעולות האלה כבר נעשות עם יותר קשב ועם יותר מודעות. היכולת שלי לנהל השכות דעת הופכת להיות יותר טובה, כי אני פשוט שמה לב יותר מהר מתי הקשב שלי בורח, ואני טובה בלהחזיר אותו, שוב פעם, בעדינות ובלי שיפוטיות, כדי שזה לא, לא תהפוך להיות מלחמה, בסדר? אז ככה, טעימה קטנה מהתרגול. אני רוצה לסיים ככה בציטוט של עיתונאי אמריקני בשם דן הריס, שהוא כבר כמה שנים טובות מתרגל מיינדפולנס, והוא פעם באיזשהו כנס על מיינדפולנס אמר את המשפט הזה שהוא מאוד יפה בעיניי, הוא בעצם אמר, אנחנו מבלים כל כך הרבה זמן בלטפל בגוף שלנו, ובתיקי המניות שלנו ובמכוניות שלנו, אבל אנחנו מקדישים כל כך מעט זמן בלטפל בפילטר היחיד שדרכו אנחנו חווים הכל, שזה כמובן המוח והתודעה שלנו, ואני מזמינה אתכם באמת לחשוב איך אתם בתוך חיי היום-יום שלכם יכולים לעבור ממצב של מיינדפול למצב של מיינדפול. וזה לא פשוט, זה דורש הרבה אימון ותרגול, אבל זה בהחלט אפשרי. מי שרוצה יותר להעמיק, אז יש לכם פה המלצה על 3 ספרים. 2 באנגלית, 1 בעברית. ספרים שמדברים על התרגול ועל ההשפעות שלו, וגם נותנים ככה כלים מעשיים לתרגול, אז אתם ככה מוזמנים לחפש אותם אם אתם רוצים להתעמק. יפעת או סמדר, אני מציעה שאני אשלח לכם את המצגת, ואם תוכלו להעביר אותה לכל מי שנרשם, ואז גם יהיה לאנשים את הדברים האלה, אם הם רוצים אחרי זה ללכת ולחפש אותם. ואני כן רוצה להגיד שאם אתם רוצים באמת, ככה אם עשיתי לכם קצת חשק, ואתם רוצים ללמוד את הרגל מיינדפולנס, אז אני ממש מזמינה אתכם להצטרף לקורסים שלנו, יש אצלנו מכון שנקרא מכון מודע, שעושה קורסים לתרגול מיינדפולנס לקהל הרחב. הקורסים כרגע, בגלל הקורונה, נערכים באופן מקוון, בזום. אני מקווה שבמהרה נחזור גם לקורסים פרונטליים,
ואלה קורסים בסיסיים, אלה קורסים שבהם לומדים לתרגל, זה קורסים של 8 שבועות, שנעשים כמובן עם מדריכים מוסמכים, שיודעים מה הם עושים ושומרים עליכם גם תוך כדי התרגול, אז ככה מי שמעניין אותו, אתם ממש מוזמנים, אני שוב פעם, אני יוצאת רגע מהשיתוף, ואני אשים לכם בצ'אט מסמך, שבו אתם יכולים לקבל פרטים על הקורסים, וכאמור, אני גם אשלח לכם את המצגת, אז יהיה לכם גם שם את כל הפרטים האלה. אז הנה, זה עכשיו עולה לכם לצ'אט, גם את זה אני אשלח לסמדר וליפעת, שיוכלו לשלוח לכם. וזהו, אני טיפה חרגתי, אבל להגנתי, אמר שהתחלנו בכמה דקות איחור, אז אני מרגישה בסדר עם זה, אני חושבת שדיברתי פחות או יותר שעה ולא יותר מזה. ומי שעוד יש לו כוח וסבלנות, מי שעייף וזה הספיק לו, אז באמת תודה שהייתם פה, תרגישו חופשי להיפרד מאיתנו. אני נשארת פה עוד כמה דקות, אז אם יש פה אנשים שרוצים ככה לפתוח את המיקרופון ולשאול אותי דברים על מיינדפולנס ועל חקר מוח ובכלל, אז אני אשמח לענות. וזהו, ובאמת אני מקווה ככה ש... נתתי לכם איזושהי הצצה קטנה לתוך העולם הזה, זה עולם מרתק שאני מאוד נהניתי לצלול לתוכו, ואני באמת מזמינה אתכם ככה להעז ו... וגם לעשות את זה. תודה רבה. בשמחה. תודה רבה. נועה, תודה שוב. תמיד עוד משהו ועוד משהו ללמוד. תודה, טל. ממש שמחתי לראות אותך, תמיד מחמם לי הלב לראות את החיוך שלך. יש פה המון גוטמנים שהגיעו יחד איתי, אני לא לבד, אנחנו צוות. כן, אז ראיתי אותך וראיתי את רינת, פשוט יש פה הרבה אנשים, אז אני כאילו לא... כן. כן, לא סורקת כל הצ'אט. אנחנו בתור זה תודה. כן, לכבוד לי, לכבוד לי שבאתם. אני רגע רוצה לכתוב לכם בצ'אט, כי אנשים שואלים אותי אם אפשר לפנות עליי באופן אישי, אז אני שמה לכם בצ'אט גם את המייל שלי, מי שרוצה לכתוב אליי. אני כן, אבל חשוב לי להגיד שאני חוקרת מוח, ואני באה מהעולם המחקרי, לא מעולם הטיפול. אז אם יש לכם שאלות ספציפיות לגבי דברים שיותר קשורים לעניינים טיפוליים, קליניים, פסיכולוגיים, אני לא סגורה על זה שאני אכתוב את הנכונה, אתם יכולים לכתוב לי, ומקסימום אני אעזור לכם למצוא למי אפשר לפנות עם, עם השאלות האלה, בסדר? אבל אם זה דברים שקשורים למוח וכולי, אני ממש אשמח, אשמח לענות. יש לי שאלה. אני... כן. אוקיי. נירית, בואי נתחיל איתך. נירית, אוקיי. אז רציתי לדעת, אם, אם אני עושה אימונים של מדיטציה ומפסיקה, זאת אומרת שאחר כך האזורים האלה מתכווצים חזרה או שהם נשארים? זה כמו שריר שאני עושה ספורט, שהגוף שוחר? תראי, זה מאוד מאוד תלוי במיומנות שאליה את מגיעה לפני שאת מפסיקה, בסדר? כי זה, מצד אחד זה קצת כמו לרכב על אופניים, ברגע שהגעת לאיזושהי רמת מיומנות גבוהה, הדבר הזה מלווה אותך. מצד שני, גם אם היית מאוד מיומנת ברכיבה על אופניים ולא רכבת 20 שנה, כשהתעלי על אופניים זה לא יהיה אותו דבר, צריך קצת להתרגל. עכשיו, אני חוזרת למה שאמרתי קודם, שאם אני מתרגלת מיינדפולנס באופן קבוע, אז לאט לאט האיכויות של המיינדפולנס הן מחלחלות גם מחוץ לתרגול. ואז את עושה מה שנקרא תרגול לא פורמלי. כן, מה זה תרגול פורמלי? תרגול פורמלי זה להתיישב על הכרית ולהגיד עכשיו 20 דקות, אני עוזב את הכל ואני רק עושה את התרגול. תרגול לא פורמלי זה אני בפעילות היומיומית שלי, ותוך כדי הפעילות היומיומית שלי, אני מביאה את האיכויות של המיינדפולנס. למשל, אני אתן לכם דוגמה, כשאני שוטפת כלים, אני לא עומדת ושוטפת כלים בצורה מכנית ונותנת למחשבות שלי לנדוד, אלא אני מביאה את הקשב שלי לתוך הפעולה של שטיפת הכלים ולתחושות של, של הרטיבות של המים והבועות של הסבון וכולי, אוקיי? והנה את בתוך פעולה יומיומית, ואת יכולה להביא לתוך הפעולה הזאת את האיכות של המיינדפולנס, ויצרת לך רגע של תרגול. עכשיו, אם עושים את הדבר הזה מספיק, אז אני אומרת, אז אני מאוד נזהרת, כי התרגול הפורמלי הוא חשוב. יש ערך לייחד זמן רק לתרגול, אבל אם אנחנו משכילים גם לעשות את זה בדרכים לא פורמליות, אז הדבר הזה, אני אומרת, לאט לאט זה הופך להיות פשוט חלק מההוויה שלנו. בסדר? אבל בהתחלה כמובן, חשוב לעשות את זה בצורה ככה שיטתית.
אני רציתי לשאול אותך, את דיברת על הרגשות שמתחילות בתחושות הגוף. כן. את יכולה להרחיב קצת? זה קצת מושג שקשה לי להתחבר. אוקיי, אז אני קצת ידייק את מה שאמרתי, כדי שהכוונה שלי תהיה ברורה. רגשות זה משהו שנוצר במוח, בסדר? אוקיי. רגש זה בעצם איזושהי תגובה של המוח לאיזושהי חוויה שקורית לי, שהמטרה היא לייצר התנהגות. אז אם ראיתי משהו מפחיד, הרגש של הפחד אמור לגרום לי לברוח כדי שאני לא ייפגע. אבל בחוויה הפסיכולוגית שלי, רגע, יש מישהו רק שיש אצלו רעש, אז תסלחו לי שנייה. פרידה, אני חושבת שזה אצלך, אם תוכלי רק לחזור להשתק. אני חוזרת אלייך מרים. אז מה שהתכוונתי להגיד זה שאנחנו בחוויה הסובייקטיבית שלנו, החוויה הרגשית, אנחנו מרגישים אותה בגוף, לא במוח. המוח הוא זה שיוצר את הרגש, אבל אני כנועה, בשביל לדעת שאני עכשיו מפחדת, אני לא יכולה להרגיש את הנוירונים בתוך המוח שלי, אבל אני מרגישה את הבטן שלי מתכווצת, אני מרגישה את הדופק שלי עולה וכו'. ואנחנו מבינים היום שככל שאנחנו נלמד יותר לשים לב לתחושות האלה, ככה אנחנו מקבלים הרבה יותר מידע על מה שקורה לנו ברגע נתון, והמידע הזה מאפשר לי להחליט איך אני רוצה להתנהל בעולם, כי אם תחשבי על זה הרבה פעמים, אני עצבנית, אני לא שמה לב לזה שאני עצבנית. הגוף שלי מעוטט לי את עצבנית, אני לא שמה לב לזה, ואז יכול להיות שהעצבנות הזאת מופנית כלפי כל מיני דברים שהם לא קשורים, בסדר? אז חזרתי עצבנית מהעבודה, והבן זוג המדהים שלי מגיע ואומר לי, את רוצה שאני אכין לך ארוחת ערב? ואני אומרת לו, עזוב אותי, מה אתה מתנפל עליי? רק נכנסתי הביתה, תן לי לנשות. אתם מכירים את הדבר הזה? עכשיו, אני לא עצבנית עליו, ויכול להיות שאפילו לא הייתי מודעת לזה שהייתי עצבנית, אבל הדבר הזה התפרץ. אם אני אלמד לשים לב לגוף שלי, הגוף שלי יוכל להגיד לי, תקשיבי, את כרגע קצת עצבנית, אז בואי שנייה, לפני שאת מורידה לו את הראש, המסכן, הוא רוצה להכין לרוחל, קחי איזה שתי נשימות, תרגי וכו'. בסדר? אז לזה התכוונתי, שממש חשוב שאנחנו נהיה מחוברים לגוף. כן, הגוף מאותת לפעמים מה שאנחנו עוד לא מודעים אליו, ואז מתחילים את ההתבוננות, ואז את יכולה להגיע לרגש או למה שקורה לך. כן. בדיוק. תודה. ואז אנחנו גם יכולים לצאת מכל מיני התנהגויות אוטומטיות שלפעמים יוצאות, ואין לנו מושג מאיפה הם באו. אבל אם היינו קצת יותר מקשיבים לגוף, רגע לפני היינו יכולים אולי לשים לב. תודה. בסדר? בבקשה. אני רוצה רק לענות רגע לאוסנת, שהיא שואלת האם אפשר לתרגל מיינדפולנס במהלך ספורט, למשל בזמן שאני הולכת על הליכון, אז התשובה היא כן, כמו שאמרתי, מיינדפולנס זה תרגול שאפשר לשלב אותו עם כל מיני פעולות, רק שוב פעם, זה דורש מיומנות, בגלל זה אני אומרת, אנשים שלא מיומנים, בהתחלה כדאי להתחיל ממש בתרגולים פורמליים שעושים אותם בישיבה, לאט לאט כשהמיומנות הולכת ועולה, אז אפשר להתחיל לשלב את זה גם בפעולות יומיומיות, ואני יכולה להגיד לכם שהיום מיינדפול נכנס גם מאוד חזק לתחום הספורט, והרבה ספורטאים משתמשים בו כאימון מנטלי, כאימון שמחזק אותם תחרויות וכו'. עוד שאלות, אם יש. יש במקרה, אני שאלתי, יש במקרה הקלטה של ההרצאה הזאת שאפשר... כן, אני רואה שזה מוקלט, ולדעתי זה יואב, זה יהיה זמין אחר כך. וואו, תודה. את פשוט מעורר השראה, השטף והבהירות שלך, ומדהים. תודה רבה רבה. המון המון תודה, וגם להגיד לכם ששוב, באתר שלנו יש המון המון הרצאות מוקלטות שלי ושל החוקרות האחרות שלנו, אז אם אתם פשוט מחפשים בגוגל מרכז סגול למוח ותודעה, מרכז סגול למוח ותודעה, אתם תגיעו לאתר שלנו, יש שם מרכז ידע, ובתוך מרכז הידע, לדעתי, לפחות 30 הרצאות, אם לא יותר, וגם ההרצאה הזאת בסופו של דבר תהיה שם. אז תכנס, הרצאות בהמון נושאים, נושאים שהיום נגעתי בהם בשתי דקות, יש שם הרצאות שלמות, אם אתם רוצים, פלסטיות מוחית, והחשיבות של הגוף לתפקוד מוחי, יש לכם את כל הדברים האלה שם. ושואלים אותי אם אני יכולה להמליץ על עוד תרגולים, ולשלוח את התרגיל שעשינו עכשיו של הסריקת גוף, אז אני שוב פעם כותבת לכם פה בצ'אט, אם תיכנסו ליוטיוב ותכתבו, רגע, סליחה, תיכנסו ליוטיוב ותכתבו ביוטיוב עמוס אביסר, בסדר? אני שמה לכם את זה עכשיו בצ'אט, יוטיוב עמוס אביסר,
עמוס אביסר הוא אחד המורים הבכירים שלנו, והוא הקליט לפחות 20 תרגולים שונים של מיינדפולנס, החל מתרגולים של 3 דקות, ועד תרגולים של 45 דקות. אז מי שרוצה לתרגל באופן עצמאי, פשוט תלכו, יש לכם שם את ההקלטות האלה, בחינם כמובן, אפשר לשים אותו בזניות. מה, להיכנס כאילו בלי קישור, בלי כלום שם כאילו, או לא רק לכתוב את השם? פשוט להיכנס ליוטיוב, ובחיפוש, כשנכנסים ליוטיוב למעלה יש חלון חיפוש, לכתוב עמוס אביסר, אתם תגיעו לערוץ שלו, ובתוך הערוץ יש פלייליסט של כל ההקלטות של התרגולים, אתם תמצאו את זה, אין לכם בעיה. תכתבו עמוס אביסר, זה ייקח אתכם לשם, ויש שם תרגולים שונים, מגוונים, אז כל אחד יכול לבחור מה שמתאים לו. תודה רבה. בשמחה. תודה רבה, לילה. תודה רבה. תודה נועה. כולם שהשתתפתם, תודה נועה. בסדר, רק אם יש לי עוד חצי דקה רק לענות מהר לעוד שאלה של אסנת, האם תרגול מיינדפולנס מתאים גם לילדים? אסנת, אני מקווה שאת עוד פה. רציתי גם לשאול, היא גם עוזר לשינה ודברים כאלו... אז שנייה, בואו נעשה את זה אחד-אחד. בסדר, אני אענה קודם לשאלה לגבי מיינדפולנס לילדים, אז כן, אפשר לתרגל מיינדפולנס עם ילדים, אבל צריך לעשות את זה בצורה מותאמת גיל, ופה אני כן ממליצה להיעזר במישהו שיודע מה הוא עושה, וגם פה אני יכולה להפנות אתכם לעמותה שנקראת שפת הקשב, גם כתבתי את זה בצ'אט, עמותה שנקראת שפת הקשב, זה עמותה שמתמחה במיינדפולנס לילדים. אז אפשר להיכנס לאתר שלהם ולדבר איתם ולהתייעץ איתם, וגם באתר אפשר למצוא כל מיני רעיונות, זו שאלה ראשונה. והשאלה השנייה זה לגבי שינה וכולי, אז אני אגיד שוב פעם, מיינדפולנס מאוד עוזר להפחתה של סטרס. ואנחנו יודעים שהרבה פעמים בעיות שינה נובעות מרמות גבוהות של סטרס, אז הרבה אנשים באמת מדווחים שכשאחרי שהם מתחילים לתרגל, הם ישנים יותר טוב, כי זה גם עוזר קצת להתמודד עם כל המחשבות שכל הזמן מתרוצצות. אז בהחלט כן, אבל שוב, בשביל לדעת אם לי ספציפית זה עוזר, צריך פשוט להתחיל לתרגל ולראות מה זה עושה. בסדר? מקווה שזה ענה לשאלה. לא, זה בסדר גמור, תודה. כן, בשמחה. זה דבר חשוב מאוד, ממש בגלל זה כבר רציתי לשאול, של למה קראתי כאן. לפעמים כאילו שזה באמת עוזר, וזה גם אפשר, גם לילדים אפשר וגם למבוגרים, פשוט כמו אבא ואמא. חייבים, יש להם בעיות וזה כאילו... אז אני מנסה פשוט לעשות כמה תרגילים ככה, כמו שעשית, אז זה גם עוזר וגם בשבילי. זה ממש דבר חשוב. כן, אז באמת העניין הוא להקפיד על איזושהי שגרה של תרגול ו... יפה, כן, תודה רבה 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 לך, על הכל. בשמחה. זהו, אז אני חושבת שאנחנו נסיים, כי כבר עוד מעט 9:30 וכבר מאוחר. אז תודה, באמת תודה רבה שהצטרפתם. ואני טוב, מקווה, שבת שלום. מקווה ככה שזה, כן, מקווה שזה עשה לכם תאבון להיכנס לעולם התרגול. מאוד, מאוד. אין לי כיף לגמרי. כן, תודה. בשמחה. תודה רבה לך. תודה רבה.